שלום לכולם, תודה רבה שבאתם. אני דניאל, המנכ"ל של הסוכנות הלאומית למניעת סימום בספורט, ואני רוצה להתחיל בשאלה. אתם לא רואים אותה? החלפתי, כן. עכשיו צריך לאפס לי את השעון. מי שלא עומד בזמנים עושים לו בדיקת סמים אחר כך. אז אני רוצה להתחיל בשאלה, מי מרוויח מסימום בספורט? זאת אומרת שאם עכשיו אני סוגר את הסוכנות הלאומית למניעת סימום בספורט, אני סוגר את וואדה, אני מפסיק לעשות בדיקות סמים, אני מאפשר לכולם להשתמש בחומרים כמה שבא להם, מתי שהם רוצים וכמה שהם רוצים. מי מרוויח? אתם יכולים לצעוק. המוכרים של התרופות. לא, הם מרוויחים כסף. אבל מי עוד מרוויח? יכול להיות שכל אלו מרוויחים. קהל, חסויות, מארגני תחרויות, קבוצות, בעלי עניין, לכאורה כולם מרוויחים. הקהל מרוויח כי התוצאות מהירות יותר. עד כמה מהירות יותר? זאת כתבה מוויינט. קשה לראות אותה, כתוב מהרן ללה, מהיר באופן מפתיע. מהרן ללה, שחקן כדורגל של הפועל חיפה, שבשנת 2017 הגיע למהירות מקסימלית של 35.4 קמ"ש, יותר מהיר ממסי, יותר מהיר מכל הליגה האנגלית בכדורגל, כאן בגיל 35. ושימו לב לכותרת, מהיר באופן מפתיע. רק מה, שלושה חודשים אחר כך גילינו מה ההפתעה, הוא נתפס על שימוש בחומרים אסורים, ובעצם המפסיד העיקרי משימוש בחומרים אסורים זה הספורטאי. למה הספורטאי מפסיד? כי זה מייצר מצב, זה מייצר מציאות של הספורטאי אין ברירה, או שהוא משתמש בחומרים אסורים, או שהוא לא יכול להתחרות בספורט תחרותי. מה זה אומר? למי שיש, מי שבקהל היה ספורטאי ורצה להגיע לטופ, היה צריך, אם לא היינו עושים בדיקות סמים, היה צריך להחליט או שאני משתמש בחומרים, או שאני מסכן את עצמי, או שאני פורש. כל מי מכם שהוא הורה לילדים, ילדים בגיל העשרה שמשתתפים בספורט תחרותי, צריך לחשוב לעצמו מה היה קורה אם לא היינו עושים בדיקות סמים, אם לא היינו אוכפים את זה. הילדים היו מגיעים לצומת דרכים שהם צריכים להחליט. או שאני משתמש בחומר אסור, או שאני עוזב את הספורט. עכשיו כאן אני רוצה לעבור לשיא של השימוש בחומרים אסורים. אנחנו בשנת 1998, וזה האירוע שבעצם גרם להקמה שלנו. אז שנת 98, ביולי 98, ערב התחלת הטור דה פרנס, נסיעה שגרתית של רכב של קבוצת פסטינה שחוצה את הגבול בין בלגיה לצרפת. ועובר בדיקת מכס שגרתית, ותראו מה קורה בבדיקה. בעצם יוצא מנהל הקבוצה ובוכה, ומוצאים ברכב הקבוצה קרוב ל-10,000 תרופות שונות. זאת אומרת, זה היה רכב של, זה היה בית מרקחת נייד ולא רכב של קבוצת אופניים. עכשיו, בשלב הזה, הוועד האולימפי העולמי אמר, אוקיי, הגיע הזמן לעצור את העניין הזה, זה כבר מוגזם, וכל זה בא מהאופניים, אבל עד אז לא היו בדיקות סמים מסודרות, והסוכנות העולמית למניעת סימום לא הייתה קיימת. ובשנת 99 הוקמה הסוכנות העולמית למניעת סימום בספורט. עכשיו שימו לב שדופינג, שסמים בספורט, היו קיימים מאז ומעולם. זאת אומרת, מאז שהספורט תחרותי היה קיים, כמו שאבי סיפר. אבל וואדה, הסוכנות העולמית למניעת סימום בספורט, היא גוף חדש יחסית, בין 20 שנה. הסוכנות הישראלית הייתה קיימת לפני כן, היא הייתה קיימת משנת 91, אבל עדיין, כמוה, היו סוכנויות שונות בעולם שהם לא ידעו בדיוק מה לבדוק, איך לבדוק, את מי לבדוק ומתי לבדוק. ואת כל זה וואדה עשתה סדר. קצת מספרים. אז יש למישהו בקהל מושג מה אחוז הספורטאים
שמשתמש בחומר אסור מסך כלל הספורטאים, זאת אומרת מי מתאמן בחדר כושר, חובבן ועד לספורטאי מקצוען. אז יש כל מיני מספרים שאני שומע, אי אפשר לדעת, זאת התשובה, כי אין לנו דרך לדעת, אין דרך באמת טובה לדעת, אין דרך לבדוק, אבל הערכות הן שבין 15% ל-25%. לפני כחודש היה בארץ מומחה לענייני דופינג, שחבר בוועדה הרפואית של הוועד האולימפי העולמי, והוא אומר שזה הרבה יותר, שזה 35% עד 40%. כמה בדיקות סמים עושים בעולם בשנה? בכל העולם. אז עושים 320,000 בדיקות בשנה, והמספר הזה עולה בין 1% ל-5% בשנה. מה אחוז הבדיקות החיוביות מתוך כמה שבודקים? אם אנחנו יודעים ש-15% עד 25% מהספורטאים משתמש בחומרים אסורים, כמה אחוז מהבדיקות חיובי? אחוז, התשובה היא אחוז, היא בין 1% ל-2%. בענפים אולימפיים זה אחוז, בענפים שלא אולימפיים זה 2%. ואיך המצב בארץ? האם בארץ אנחנו טובים יותר, טובים פחות, או שאותו דבר? אז הערכות שלנו שהמצב בארץ הוא יותר טוב, אבל זה רק הערכות, ויש לנו ענפים בארץ שבאופן מובהק, ענפים שנחשבים מזוהמים בעולם, כמו טריאטלון, שבארץ הם נקיים. מצד שני, סטטיסטית אנחנו לא שונים מהעולם. סטטיסטית אחוז החיוביים שלנו לא שונה מהעולם, אבל בגלל שהערכות שלנו הם שהספורט בארץ הוא נקי יחסית, המטרה שלנו היא להמשיך לשמור על זה ככה. ואז עולה השאלה, האם אנחנו מצליחים במשימה? ובעצם אני שואל, האם אנחנו, זה גם הסוכנות הישראלית, אבל גם האם וואדה, האם הסוכנות העולמית מצליחה בעצם לשמור על הספורט נקי? ואני חושב שכן, ואני הולך לשכנע אתכם למה התשובה היא כן, ולמה בדיקות סמים, ולמה ספורט נקי חשוב ועוזר. אז נתחיל מהטבלה הזאת. לצערי לא רואים את הצבעים כל כך, אבל בעצם אולי אפשר לעשות חושך לרגע. אז בעצם מה שקורה, כל המספרים, זה התוצאות של אליפות רוסיה באתלטיקה ב-800 מטר נשים בגמר. כל התוצאות האדומות בטבלה הזאת זה קריטריון A לאולימפיאדה, כל התוצאות הכחולות זה קריטריון B. כמו שאתם יכולים לראות, אני אתקרב ללוח ואראה. בשנים 2008 עד 2012, כמעט כל המתחרות עשו קריטריון A לאולימפיאדה. ומ-2012 משהו קורה ברוסיה, ופחות ופחות, שעד ב-2016 אף אחת לא עושה, סליחה, רק שתיים, אני לא רואה טוב את הצבע, רק שתיים עשו קריטריון. עכשיו, בשנים האלה, ב-2008 ו-2009, בכל תחרות, יש לנו כמה בנות שעושות תוצאה שהייתה נותנת להם זהב אולימפי בלונדון, שמתי את התוצאות להשוואה, אבל יש לנו ירידה הדרגתית. עוד שינוי שקורה עם השנים, זה הגרף הזה שאני לא אתעמק עליו, אבל הוא רק מראה לנו, יש לנו כאן before ו-after, שבפור זה כמות הספורטאים שהשיגו קריטריון אולימפי ברוסיה, גם במרחקי ריצה שונים, מ-800 ועד 10,000 מטר, ובפור זה לפני הפספורט הביולוגי, ואפטר זה אחרי. זאת אומרת שמ-75 ספורטאים ירדנו ל-40, ומה גם שהקריטריונים הוקלו, הם נהיו קלים יותר מ-2012. אז עדיין הקריטריון נהיה קל יותר, אבל פחות ספורטאים הצליחו להשיג. דבר אחרון זה ענף האופניים. בגרף הזה אפשר לראות את ההספק המקסימלי לאורך השנים, של הרוכב שניצח את הטור דה פרנס, ובעצם אפשר לראות ירידה הדרגתית של ההספק המקסימלי, זאת אומרת שהביצועים הולכים ויורדים. מה אנחנו עושים בארץ לשמור על המצב? איך בעצם אנחנו שומרים על הספורט נקי, ואיך אנחנו מונעים מזה להידרדר, להתרחב? אז דבר ראשון, יש בשנים האחרונות וואדה מהדקים את הטבעת, וואדה בעצם מחייבים אותנו לעשות דברים שונים שלא חייבו אותנו לעשות בעבר. הדברים האלה כוללים לדווח להם תוכנית שנתית, זאת אומרת מי נבדק ומתי. אנחנו לא יכולים להחליט יותר לבד, אין לנו חופש בזה. הדבר הזה נכון לכל הסוכנויות בעולם. עכשיו, מה שזה עושה זה בעצם שומר על הספורט נקי יותר. זה לא מאפשר לסוכנויות לעשות מה שהן רוצות או להחליט לא לבדוק ספורטאי, למשל. עוד דברים שאנחנו עושים זה שיתופי פעולה עולמיים, אנחנו עובדים עם כל הגופים שנמצאים בתמונות ועוד, שהשיתוף פעולה החשוב ביותר הוא עם הסוכנות הבריטית למניעת סימום בספורט, שאיתה עברנו הדרכה, ובעצם הצוות שלנו עבד עם הצוות שהכשיר את הצוות של רוסיה.
זאת אומרת שאנחנו עובדים עם הצוות הטוב ביותר בעולם. תוספת חדשה שהכנסנו השנה לפי הדרישה של וואדה זה אחסון דגימות לטווח ארוך. בכוונה שמתי כאן תמונה של הרמת משקולות, כי למשל יש שימוש, תופעה חדשה של שימוש בפפטידים קטנים שקשה לאתר בבדיקות סמים שהן נפוצות בעיקר בתחום הרמת המשקולות. אז כל הבדיקות של מרימי משקולות למשל אנחנו שמים ב-long term storage. זה אומר שכל בדיקה של ספורטאי משקולות ישראלי אנחנו שומרים אותה לפחות ל-10 שנים נכון לעכשיו, אולי זה יהיה יותר, זה נכון לעוד ענפים, והדבר הזה בעצם מאפשר לעשות re-analysis, לפתוח את הדגימה עוד כמה שנים, שיהיה אפשרות לעשות בדיקה מתאימה, ולבדוק מחדש עד כמה יעילה השיטה של re-analysis. 98 ספורטאים שנבדקו בלונדון ובייג'ין באולימפיאדות והיו שליליים, בדקו בדיעבד, עשו להם re-analysis והם היו חיוביים. 98 רק משתי אולימפיאדות, שאגב לבוא עם מסומם לאולימפיאדה זאת התאבדות, כי באולימפיאדה כמעט בוודאות יבדקו אותך. עוד דבר שאנחנו מתחילים ליישם השנה זה בדיקות בכל העולם, ואנחנו עובדים על שיתוף פעולה עם סוכנויות בעולם. בכוונה המזרק כאן מכוון לאפריקה, כי אחד האתגרים שלנו היה מחנות אימונים של ספורטאים באפריקה, בעיקר באתיופיה וקניה, ספורטאי שנוסע לחודש ואין לנו דרך לבדוק אותו, והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אז בעצם אנחנו עובדים על שיתוף פעולה גם עם סוכנויות מקומיות וגם עם חברות פרטיות. הדבר הזה יאפשר לנו לעשות בדיקות בכל העולם לכל הספורטאים, כולל מזרח אירופה, ובעצם ייתן לנו יותר שליטה בספורטאים שלנו. דבר נוסף שהכנסנו זה פספורט ביולוגי. זה בעצם עם כל דגימה של כל ספורטאי, גם שתן וגם דם, אנחנו עושים לה איזשהו פרופיל, ואם יש חריגה מהפרופיל, אז אנחנו יכולים לזהות דופינג גם בצורה עקיפה. עד כמה הפספורט הביולוגי הזה יעיל, הראיתי קודם, הראיתי על ההשפעות שלו גם בענף האופניים וגם בספורט הרוסי. הוספנו בדיקות דם, ובדיקות דם מישראל זה אתגר לא קטן, בגלל שאין לנו מעבדה בישראל ואנחנו צריכים לשלוח את דגימת הדם ליוון, אנחנו צריכים לשלוח אותה במערכת קירור, עם לוג, זה בדיקה שהיא מאוד יקרה ספציפית מישראל, אבל הצלחנו להטמיע את השיטה הזאת. אנחנו עושים בדיקות מורחבות, וזה לדרישתה של וואדה. זאת אומרת שאנחנו בודקים גם פפטידים וחומרים שבעבר לא היה ניתן לבדוק. ואחד השינויים המשמעותיים ביותר שעשינו זה הציוד שלנו, שהוא הציוד החדיש ביותר. אני מניח שכולכם שמעתם על מה היה באולימפיאדת סוצ'י, שהרוסים הצליחו לפתוח את בקבוקוני השתן, להוציא את השתן, לרוקן אותו ולהחליף בשתן חדש ונקי. בגלל הסיפור הזה החלפנו את הציוד שלנו לציוד חדש, זה ציוד של חברה בריטית שנקראת ורספק. הציוד הזה לא ניתן כרגע, אין עדות לכך שניתן לרמות אותו. אם מישהו מצליח לפתוח אותו, זה פשוט שובר את הקיט. הוא מאושר על ידי וואדה כמובן. עכשיו הוא טוב גם לנו לשמור על השתן, והוא גם טוב לספורטאי. הספורטאי יודע שאי אפשר לרמות, אי אפשר לפתוח את הדגימה שלו ולהכניס חומר למשל. פרט לכך אנחנו עושים פעילויות נוספות, שזה הדרכה והסברה, ואחד השינויים המשמעותיים ביותר זה הצטרפות של התאחדות איילת אלינו. זאת אומרת שהתאחדות איילת משלמת מכספה שנערוך בדיקות סמים גם בענפי התאחדות איילת. עכשיו לדעתי זה שינוי ענק לספורט הישראלי, כי זה מאפשר לנו בעצם לבדוק גם בענפים שאינם אולימפיים, ובסופו של דבר אולי רוב הספורט נמצא בענפים שלא אולימפיים. זו מגמה שקיימת בכל העולם, אנחנו דווקא במקרה הזה קצת מאחרים, אבל עדיף מוטב מאוחר מאשר אף פעם, אז כל הכבוד להתאחדות הילד על כך. חוץ מזה, בעצם זהו, אלו השינויים שאנחנו עושים והאתגרים שאנחנו מתמודדים איתם. אם למישהו יש שאלות, אז מוזמנים לשאול אותי. כן. אז בעצם נשאלת שאלה, בן ג'ונסון נתפס באולימפיאדה ב-88, ואני ציינתי שוואדה הוקמה רק ב-99. אז בעצם הוועד האולימפי העולמי קיים בדיקות סמים עוד הרבה לפני שוואדה הוקמה, אבל לא היה סדר ברור, זאת אומרת שלא היה נהלים ברורים לאיך מתבצעת בדיקת סמים. זה מאוד חשוב מבחינה משפטית. היום למשל לבודק סמים אסור לגעת בכוס השתן עד שהשתן לא עובר לבקבוקון סגור, שהספורטאי לא יטען שהוא עבר איזושהי מניפולציה. אז יש כל מיני נהלים ווואדה עשו סדר. היו בדיקות גם לפני כן,
אבל בדקו הרבה פחות חומרים, בצורה פחות טובה, הרבה פחות בדיקות, ולא ידעו מה לעשות, ולא היה סטנדרטים בינלאומיים. אז כל זה מה שוואדה עשו. עוד שאלות? כן. אז עולה שאלה שבעולם מתבצעות כ-300 אלף בדיקות בשנה, זה כלום. ומה הסיבה לכך? הסיבה שעלות של כל בדיקת סמים היא מאוד יקרה. היא עולה בסביבות 1,800 שח, זה המחיר שאנחנו גובים, שהמחיר עלה לאחרונה, אבל בחול הוא הרבה יותר יקר. בניו זילנד למשל זה בערך 500, זה 650 דולר ניו זילנדי, באנגליה זה 500 פאונד, זאת אומרת שהסוכנות שלנו היא מאוד זולה יחסית, אבל בדיקה זה דבר יקר. עוד שאלות? תודה רבה.